Bueno, es que sí. Ay, me. ¿Ya? Yoga, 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 yoga. Rega. Give me that, give me that. Give me that. I'm okay, I'm okay, Rega. I'm Shanti. רגע, אנחנו ישנים. אנחנו אנשים רגילים ישנים. במקום הזה, זה לא הופעת ישיבה. לא, אין פוצץ, יש שם איזה 700 איש. שנייה. נזהו, סיימתם? לא, רוצה תמונה של הזוג. איזה זוג? אני יכולה לחזור אחת שנייה? נו, איזה מצחיקים אתם? תגידו לי שאתם לא מסכימים. מה, מה אתם נותנים שיגידו לכם מה לעשות? אני תינוקי, הנה, אני יונקי. יואו! איך באמת? תינוקי. היי, מה זה? היי. מה, חזר? תינוקי. תגידי, מה השאלה שלך בחוץ? אני עושה גם אוניברסיטה, שתהיה גם אחת כזאת. מה, אני לא אכנס אם זה לא כל הלהקה. זה בסדר, אני שרתי, רציתי כמה תמונות עם נינה. מה מתני לנו רגע, לגמור, אנחנו כבר גומרים, בסדר? הם יושבים שם בחוץ כמו מפגרים, מה אני אגיד להם? טוב, מה אני אעשה שהם לא פוטוגנים? אני תינוקי. רגע. אני תינוקי, תינוקי חרמני. אמא, תראי אותי, אני תינוקי. תגיד, היית שם במקום הזה בחיפה? שייבם. חדורית שם עם בנאי. מה? איזה בנאי? תגיד איך הסאונד שם. ברק. סלאק, מה אתה עושה פה? לא עזרת את האיתו? כן, הבנו פעם ביחד. מה אתה עושה פה? אני מחכה לרם, זה השברה הכוסית של נינה, הם גרים כאן. היא לא גרה כאן, אני גרה כאן. וואלה. כן, ואני החברה שלו גם. וואלה. מה אמרתי לך? את הקטע, הוא אמר לי שהיא. הוא אמר לך, זה בסדר. זה מי, זה מי, זה מי. הוט, תמיד יש משהו לאהוב.